וזה מה שבאמת הופך אותם להלקים. הם הופכים לענקים. פשוט הר ענק על הרגליים משרירים. הם ערפדים. ערפדים אמיתיים שיושנים בארון מתים, נושכים כולם בצוואר ושותים דם. כן, זה שיגעון, אני מסכימה. היי, אני אלנה מיינארט, ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. כל פעם כשאני מעלה סרטון על אנשים שיש להם כוחות על, אתם תמיד כותבים לי בתגובות שגם אתם הייתם רוצים שיהיו לכם את הכוחות האלו. ואתם יודעים שיש אנשים שנולדים עם כוחות על, ויש כאלה שמקבלים אותם בגלל איזושהי מחלה. כוח על זה בעצם אחת ההשלכות של המחלות האלו. ועכשיו אני אספר לכם על המחלות שבאמת נותנות כוחות על. אז תצפו בסרטון הזה עד הסוף, כי יום המון סיפורים מפתיעים היום. רק לפני הכל, לפני שנתחיל, אני מזמינה אתכם להיכנס לערוץ הראשי שלי, כי שם העליתי סרטון חדש, אז מי שעוד לא ראה אותו, מי שפספס, לחצו כאן, הוא ממש מגניב, מצחיק ובאמת כדאי לראות אותו. ועכשיו מתחילים. תגידו, הייתם רוצים להיות חזק כמו הלק? וכולם יודעים שכדי להיות חזק צריכים ללכת לחדר כושר, להתאמן כמה פעמים בשבוע, כי ככה גודלים השרירים שלנו, וכמה שהשרירים יותר גדולים, ככה אנחנו יותר חזקים. אבל יש אנשים שלא צריכים להסתבך עם חדרי כושר. הם לא צריכים להתאמן כדי להיות גדולים וחזקים כמו הלק. זאת מחלה די נדירה, והיא נקראת היפרטרופיה של שרירים תלויה במאוסטטין. מאוסטטין זה בעצם הורמון של גדילת השרירים, והוא אחראי על זה שהגוף גודל והופך לחזק. אז אנשים שיש להם כמות גבוהה של ההורמון הזה, לא צריכים להתאמן, מספיק להם רק לאכול. לאכול חלבון כמובן, כי זה חומר בנייה העיקרי לשרירים. אגב, זה גם לא אומר שהאנשים האלה שיש להם את המחלה הזאת, הם לא מתאמנים. לא, יש כאלה שכן הולכים לחדר כושר, וזה מה שבאמת הופך אותם להלקים. הם הופכים לענקים, פשוט הר ענק על הרגליים משרירים. ותראו, לילד הזה קוראים לאמחו אקסטרה, הוא נולד בשנת 2005, אז רגע, נכון להיום הוא כבר לא ממש ילד, אבל אוקיי, נעזוב את זה בצד. בקיצור, כשהוא נולד, ההורים שלו שמו לב שהוא גודל ממש מהר, הרבה יותר מהר מכל הילדים. בגיל של 5 חודשים הוא כבר יכל ללכת, ואתם בטח יודעים שזה ממש מוקדם, כי ברוב המקרים לגוף של תינוק לוקח זמן להתפתח, כמה חודשים. בהתחלה הוא מתחיל לזחול, אחרי זה ילד לומד לקום ולעמוד, ורק אחרי זה הוא לומד ללכת. וזה לא קורה בגיל של 5 חודשים, אבל הגוף של ים כבר היה מוכן לזה. ואגב, אתם יודעים מה היה הכי מוזר? שהוא אכל לא פחות מבן אדם מבוגר. הוא אכל הרבה. הוא כל הזמן היה רעב. הוא מסוגל לאכול מנה ענקית של חזה עוף, קילו של גלידה, והאוכל האהוב עליו זה שניצלונים מ-KFC. והוא אוכל כמעט כל הזמן. הרופאים מסבירים שעקב המחלה הזאת, הגוף שלו צריך הרבה אנרגיה, ובאנרגיה הזאת הוא משתמש לגדילת שרירים. והילד הזה הוא ממש חזק. ואני מזכירה, הוא לא מתאמן, הוא לא עושה ספורט, הוא פשוט אוכל. יו, אם אני הייתי אוכלת קילו של גלידה ומנה ענקית מ-KFC, א', הייתי עולה איזה 50 קילו, וב', בטח ובטח הייתי מקבלת סוכרת. וזה לא ממש כיף. ואגב, לא מזמן ליאם משתתף בתחרות, ולא, לא בתחרות של מי חזק יותר, בתחרות של מי מסוגל לאכול יותר סופגניות, והוא ניצח בה. כן, והמתחרים שלו היו אנשים מבוגרים, אבל הם לא היו מסוגלים לאכול כל כך הרבה סופגניות כמו שליאם אכל. אז מקווה שהיה לו טעים, ובאמת, אני כן הייתי רוצה שיהיה לכוח העל הזה. זה ממש מגניב כשאתם לא חייבים ללכת לחדר כושר ולהתאמן, ובכל זאת יש לכם גוף בריא ושרירי. תגידו, מה הדבר הראשון שהיה עולה לכם בראש אם הייתם פוגשים בן אדם עם שיניים חדות, עם נפים ארוכים, עם אור בצבע לבן כמו נייר? וחוץ מזה, הייתם יודעים שהבן אדם הזה מפחד מאור יום. רוב הסיכויים שהייתם בטוחים שהוא ערפד. כי נכון, זה ממש מתאים לתיאור של דמות מסרט אימה. אבל זה לא נכון. זה אנשים רגילים, רק הם סובלים ממחלה ממש נדירה. והמחלה הזאת נקראת, רגע, יש לה שם ממש ארוך וממש מסובך, דיספלסיה חוץ-רחמית אנדרוטית. זהו, אני לא הולכת להגיד את זה שוב. המחלה הזאת גורמת לשינויים במראה, השיניים של האנשים שיש להם אותה או שנראות די קטנות או לא מתפתחות בכלל, וזה נראה די לא סטנדרטי. גם זה פוגע בתפקוד של בלוטת הזיעה, השיער שלהם גם לא נראה כמו השיער של בן אדם רגיל, כאילו כמו של בן אדם שאין לו את המחלה הזאת. האנשים האלה מעדיפים לא לצאת מהבית באמצע היום, כי הם ממש ממש רגישים לאור יום, או יותר נכון לשמש.
השמש. כמו שאמרתי, בלוטות הזיעה שלהם לא מתפקדות כמו שצריך, אז זה גורם להם להרבה בעיות, וגם בגלל שהעור שלהם ממש לבן, הם מיד מקבלים כוויות מהשמש. בדיוק כמוני, רק כן לאת המחלה הזאת. אני פשוט גם לבנה כמו ערפד, אבל זה לא קשור עכשיו. ומה שהכי מפריע להם בחיים זה שאנשים מפחדים מהם. יש כאלה שחושבים שהם אשכרה ערפדים, ערפדים אמיתיים שיושנים בארון מתים, נושכים כולם בצוואר ושותים דם. כן, זה שיגעון, אני מסכימה. וזה נורא מעצבן אותם. ולא רק מעצבן, זה פוגע. אבל יש גם לא מעט מקרים שאנשים עם המחלה הזאת למדו לנצל את השוני שלהם. כמו למשל הגבר הזה, מייקל ברימן. נכון להיום, הוא שחקן ממש פופולרי. הוא משחק בעיקר בסרטי אימה, וכמו שאתם מבינים, לא צריכים להוסיף יותר מדי אפקטים כדי להפוך אותו לערפד. ובגלל זה, זה נראה ממש אמיתי. כי הוא אמיתי. הוא באמת נראה ככה, זה המראה הטבעי שלו. אף אחד לא צריך לצייר לו שיניים ואוזניים חדות, כי ככה הוא נולד. מייקל גם אומר שבכל דבר יש יתרונות וגם חסרונות. הוא יודע שהוא נראה לא סטנדרטי, כי אתם יודעים, הוא כן רואה את עצמו במראה, וכן רואה שאחרים נראים שונים ממנו. אבל אז כשהוא היה ילד, הוא הבין שיש לו שתי דרכים. אחת מהן זה לסגור את עצמו בבית, לבכות, לשנוא אנשים, להגיד וואי, איזה מסכן אני, איזה בסה שנולדתי ככה, אני שונא את עצמי. ויש עוד דרך, הדרך השנייה זה לקבל את עצמו ולהמשיך לחיות עם זה, להיות גאה במישהו, כי הוא ייחודי, הוא מיוחד, וצריך לדעת לכבד את זה. וכל הכבוד לו, כל הכבוד שהוא בחר דווקא בדרך הזאת. כי אם הוא היה נועל את עצמו בבית, החיים שלו לא היו כל כך מאושרים. הוא בטח ובטח היה ממש שבוז, ולא היה יודע שהחיים הם כל כך יפים, כל כך מלאים באושר, באהבה, בשמחה. ותקשיבו, סיפורים כאלו כמו הסיפור שלו, של מייקל, תמיד נותנים לי המון מוטיבציה. כי אני מבינה שאם בן אדם כזה שעבר הרבה קשיים בחיים מצליח לעבור תקופות קשות, גם אני אצליח. אבל בכל זאת, לא הייתי רוצה שיהיה לי את הכוח העל הזה. ואגב, אם היה לי את כוח העל הזה, הייתי הופכת את עצמי לערפד אמיתי. כאילו, לא לערפד ששותה דם, זה מוגזם מדי. הייתי קונה טירה, הייתי לוקחת את הטלפים בתור חיות המחמד שלי, הייתי הופכת ארון מתים למיטה שלי, והייתי עושה מזה ערוץ יוטיוב. הייתי מראה לכולם חיים של ערפד, וכולם בטח היו מאמינים שאני ערפד אמיתי. ואני מאוד מקווה שנהנית מהסרטון. שימו לייקים, תירשמו לשני ערוצים שלי, תפעילו את הפעמון, תצפו בסרטונים האלו. כן, גם בסרטון החדש הזה שיצא בערוץ הראשי שלי, הבטחתי לכם להשאיר את הקישור בסוף הסרטון. אז הנה, הוא כאן. וניפגש בסרטון הבא. ביי!